מייקי, לא, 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 מייקי, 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 תזרוק, תזרוק את זה, שים, שים. רוצים לעשות לך תמונה? לא לקחת, לא, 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 אתה לא, את לא, לא, שב, שב. אתה לא רוצה לשבת? שב, מייקי, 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 אני יכול בבקשה? מייקי, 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 שים, לא, מייקי, מייקי, תסתכל עלי, מייקי, תשים, שים על הרצפה, שים, זה וידאו, נו, מייקי, לא יודע,